לפה, תן לחום. לך, לך, בדיני, לך, לך. תן לך, תן לך, תן לך. יאל, תחזור. איפה עוד? חזק היום, איפה עוד? הוא לא יכול. לא, פרור. יאל, ברגל, ברגל. יאללה. וואו, וואו, תכניס לוק. יופי דוק. כן, כן, מזיני, מזיני. סגור אותו לכיוון השאר. בלי פאול. בלי פאול, מזיני, מצוין. תעצור, תעצור. מזיני, מזיני. הנה, עוד פעם. צמד, צמד, צמד אליו. צמד אליו, תלצה קדימה, מצוין. כן. יאללה, בואו לקחת! פה בסדר, הם עובדים יפה. בואו, בזיני! טוב, דור! נאור, גדול, נאור! יופי, יופי, יופי! תעלה, נו! יאללה, יאללה!